We don't they start to. See the crackhead there. Now the husband-to-be is patiently waiting for his bride. Another of my colleagues, the Wakasu. I don't know what thing they look for now. I won't put money for envelope. See, I said we do one. Write your name so that I ain't gonna know who give him the money. Now I ain't gonna put them. Don't put them now. They never put here, they say they right. What is going on there? This one's still the right name. How much you want put there in millions? Okay, I don't finish to get high, so I will now go closer to the
joining ceremony for them to become husband and wife. Let me get closer. Make you know be like say I be outcast. של האנשים שלא כאן בגופם, הסבים והסבתות שלכם שמברכים אתכם בטוח מלמעלה, לבניין הדעד, אמן ואמן. אז מה צריך כדי להקים בית? קודם כל צריך עורך דין תותחית, יש לנו ברוך השם, אפשר לבנות. אבל באמת, כדי לבנות בית בישראל, צריך השגחה פרטית מלמעלה. צריך עזרה מבורא עולם שנמצא לידכם בכל צעד מהרגע הראשון. הוא היה איתכם בברצלונה גם, הוא יהיה איתכם גם בבית שלכם, בכל צעד ובכל החלטה. אנחנו, התאריך שבחרתם הוא לא סתם. מחר החג הכי שמח בלוח השנה. חג פורים. וכל אחד, כל ילד יודע, מי שנכנס אדר, מרבים בשמחה. ושמחה אמיתית זה שמחה נצחית. שמחה של זוגיות, שבעזרת השם, בניין הדעד, אני מאחל לכם בשם כל האורחים, שהבית שאתם מקימים היום יהיה מלא באהבה, בשמחה, בבריאות, בבנים ובבנות, וכן יהי רצון ולומר אמן. אנחנו נברך עכשיו שתי ברכות, כולם מוזמנים לענות יחד איתנו אמן. סברי ברנן, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על העריות, ואסר לנו את הארוסות, והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני, מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. חתן שלנו שתי. תללי לילה, תללי לילה, תללי לילה, תללי לילה, תללי לילה, תללי לילה, בגן עדן מקדם. תללי לילה, תללי לילה, בגן עדן מקדם. מעשה הקידושין בא לידי ביטוי בנתינה של טבעת. טבעת זה בעצם זה קו אחד עם שתי קצוות, שכל אחד בא אחד לקראת השנייה, ביחד יוצרים אינסופיות. ירדן, רוצה להתקדש לטל? תושיטי את אצבע יד ימין. טל, תסתכל לה בעיניים. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. מקודשת, תשמח חתני, ברכת אמונה, יישא ברחם את אדוני. תשמח חתני, ברכת אמונה, יישא ברחם את אדוני. חתן יקר שלנו, אתה שמח? אמא בוכה מהתרגשות. אתה שמח? כשיהודי שמח, הוא מברך את ברכת שהחיינו, להודות לבורא עולם, שהביא אתכם לרגע המיוחד והקדוש הזה, וכמו שהזמן הזה הוא זמן שמח, ואנחנו מברכים עליו שהחיינו לזמן הזה, שבבית שלכם תדעו רק זמנים שמחים, אמן. אמן. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגענו לזמן הזה. אמן. הלילה, לילה, לילה, שמחה גדולה, הלילה, הלילה, לילה, לילה, שמחה גדולה, הלילה, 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 שמחה גדולה, הלילה, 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 שמחה גדולה, לילה, בעזרת השם. אהבה אמיתית זאת אהבה עם מחויבות. זה המסמך הזה של הכתובה, אנחנו נקרא את חלקו בחמישי בשבת, 13 יום לחודש אדר, שנת 5785 לבריאת העולם. למניין שאנו מולים כאן בקיבוץ צפעים, אנו מעידים איך החתן היקר, טל סמש בן נועם, אמר לה לכלה היקרה, ירדן בצבי לבית הדיקה, הנה לאישה כדת משה בישראל, ואני בעזרת השם נעבור, נזור, נפרנס וכו' וכו' וכו'. יאללה, נתן סכם כזה בשתי מילים, תפנק אותו. תקומים את הכי שלי, אחד לזה אני חייב שכולי דוד, גם החתן, ככה כתובה. הרי זאת כתובתך. מזל טוב. איי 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 איי, איי איי איי
איי איי איי איי איי איי איי איי איי איי איי איי איי. הכתובה נותנת לאמא, היא שומרת את זה עד 120, בעזרת השם. אני יודע שכל אחד ואחת מהאורחים כאן רוצים לעלות ולברך את החתן והכלה שלנו, אבל בגלל שהזמן שלנו קצת מוגבל, אנחנו נסתפק ב7 ברכות, שאנחנו נברך כאן תחת החופה, אבל את האיחולים שלכם והברכות שלכם, אנחנו נכלול בתוך האמן שאתם תענו על הברכות שלכם. ג'ייקוב! הברכה הראשונה והשנייה, אני מתכוון להזמין את הכלה, צביקה, תבוא אלינו לברך את שתי הברכות הראשונות. ובנים לבניך, שלום על ישראל. ובנים לבניך, שלום על ישראל. אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל ברא לכבודו. תודה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר האדם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר את האדם בצלמו בצלם דמות תבניתו והתקין לו ממנו בניין עד עד. ברוך אתה אדוני יוצר האדם. סוס תסיס ותגל העקרה בקיבוץ מלא עליך במהרה בשמחה. ברוך אתה אדוני ושמח ציון בבניה. שמח תשמח אלוהים אהובים כשמח חייך בגן עדן מקדם. ברוך אתה אדוני ושמח חתן וכלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששון ושמחה חתן וכלה. גילה רינה ניצה וחדווה אהבה ואחווה ושלום ורעות. מהרה אדוני אלוהינו שמר בהר יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה כל חתן וכל כלה. כל מצעדות חתנים מחופתם ונערים במשתה נגינתם. ברוך אתה אדוני ושמח החתן עם הכלה. חתן שלנו שתה ותן לגברת סמש לשתות. ירדן וטל נשואים כדת משה וישראל. Okay, so finally, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב סימן טוב סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב. יהיה לנו לכל ישראל. יהיה לנו ולכל ישראל. לחתן ולכלה יש מתנה לכל הרווקים והרווקות, זה הכוסות האלה של הברכה. תבוא אחרי זה לברך, להתברך, בעזרת השם שנתראה רק בשמחות. אנחנו מחר נקרא את המגילה, ובמגילה אנחנו קוראים איך כל מה שעם ישראל חווה שהיה עצוב מתהפך לשמחה. וכשאנחנו שוברים את הכוס אנחנו שוברים לזכרה של ציון, של ירושלים, ירושלים של משפחת עדיקה, ירושלים של כל עם ישראל, וכמובן בית המקדש, המקום שמביא שלום לעולם. ואנחנו נמצאים בשנה לא פשוטה, שנה שבה עם ישראל חווה דברים קשים, אבל אנחנו יודעים שבורא עולם תמיד הולך איתנו, ועם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה. ואנחנו רוצים כאן, ברגעים האלה ששערי שמיים מעלינו פתוחים, נעשה תפילה לפני בורא עולם, שישמור את כל חיילי צבא ההגנה לישראל, שישלח רפואה שלמה לכל הפצועים, ובעזרת השם ישיב לנו את כל החטופים והחטופות בריאים ושלמים. נזכה לאחדות גדולה בעם ישראל, לאהבת חינם. אנחנו רגע לפני שבירת הכוס נשמע את קולו של השופר ונזמין את כולם לעצום עיניים. I don't know the name of this city. Why? But I see signpost saying Ashwaim. Now my colleagues, they stand so now my company people with this.
So, anyways, like I said, they don't finish the joining in of the couple, and it is over. So the next phase, now the party phase. So very soon we will enter inside this hall. You're gonna see so behind me. So we'll go party up, eating, drinking, dancing as usual. So stay tuned. Bye for now.